אהלן, מה נשמע? כנסי לשינה, מומחית להיות זוגי ואישי. והפעם בווידאו הזה אני הולכת לדבר איתכם על איך אתם יכולים לשפר את הזוגיות שלכם. כיועצת זוגית מגיעים אליי המון זוגות עם אותם בעיות פחות או יותר של קצר בתקשורת, חוסר ביטחון בקשר, חוסר ביטחון בזוגיות, חוסר אמון, מריבות, כעסים, תסכולים, משקעים מעבר שהם לא יכולים להמשיך הלאה, עד כדי כך שלפעמים מרגישים שהפתרון היחידי שעומד לרשותם זה להתגרש. הפתרון שאני מציעה לזוגות כאלה זה טכניקה טיפולית שנקראת מרתון זוגיות. מדובר בחמישה מפגשים כפולים, שבכל מפגש כזה הזוג מקבל ממני כלי או כלים שמכרחיים לזוגיות טובה. אפשר להשתמש גם בכלים האלה לעבודה, תקשורת עם ילדים, משפחתולוגיה, חברים, כי הכלים האלה הם מאוד פרקטיים ומאוד פשוטים וקלים גם ליישום. ניתן דוגמה לאיזשהו כלי. הרבה אנשים חושבים שהם שולטים באוטומטים שלהם. אבל למעשה, האוטומטים שלהם שולטים בהם. וזה מסביר גם למה זוגות מרגישים שאיך כל פיפס הכי קטן, מילה, משפט, מבט עיניים הופך להיות פתאום מריבה אדירה שהם לא מבינים בכלל מה הקשר בין איך שהתחילו את המריבה לבין איך שסיימו אותה. אני מציעה לכם להיפגש איתי, פגישת היכרות ללא תשלום. אפשר להיפגש איתי בקליניקה בכפר ורדים, ומאחר שזה רחוק, יש אפשרות נוספת בסקייפ, שזה מתאים לזוגות מכל הארץ, ומתאים גם לזוגות ישראלים בחול שמחפשים מטפל ישראלי, ויש המון יתרונות לסקייפ הזה, וזה עובד מצוין. גם השיטה עובדת מצוין בגלל הפרקטיות שלה, ובגלל שהיא פשוט תכלס וקצרה ולא ממושכת. מה אתם צריכים לעשות? פשוט להרים טלפון למספר שיופיע כאן ולתאם איתי פגישת היכרות ללא תשלום. אבל חוץ מזה, אני גם רוצה לתת לכם מתנה כדי לשפר את הזוגיות שלכם. אני רוצה לתת לכם בחינם את הקורס האינטרנטי הראשון לשיפור התקשורת בזוגיות. כל מה שאתם צריכים לעשות זה להיכנס לקישור שמופיע איפשהו בדף הזה, לא יודעים למעלה או למטה, זה מאוד תלוי איפה אתם רואים את הסרטון הזה, ללחוץ, להיכנס לקישור, לשים מייל בלבד ויגיע אליכם. הקורס הזה הוא מומלץ בחום, זה מתנה ממני אליכם. אז אני צילה שנער, מומחית להיות זוגי ואישי, ואני מזמינה אתכם ליצור איתי קשר לפגישת היכרות ללא תשלום. כמו שאמרתי, ניתן גם בסקייפ. אז ביי ולהתראות.